I want to talk to you now about something that happens in Israel many times. One of the strange things that can happen to you in Israel is getting invited to a thing called bar mitzvah. Shalom, ani Daniel Zahavi, kfi shetem yodim. Okay, az bou natkhil. Bar mitzvah is not a pickup bar, not a sports bar. It's not a bar at all. It is our way of making a man out of a boy. אבל אתה מתרגש לקראת הבר מצווה? עם סיבה יותר נכון. לא, אני לא בחור שמתרגש לקראת אירועים כאלה, משפחתיים כאלה. The Zulus in Africa send the boy to survive a week alone in the jungle. The Eskimos send him to survive in the snow. And we walk even more far, we send the boy to survive a day with his relatives in the synagogue. אני מגיל צעיר משחק עם חברים בקיבוץ, ויצא שגם בקיבוץ יש את האימון כדורגל של מכבי תל אביב, של כל האזור בערך. אז אני וכל החברים שלי בזה, היינו בזה לפחות, והתחלתי ממש לאהוב כדורגל ולצפות בזה הרבה, ובזמן האחרון קצת ירדה לי קצת. למה? אבל כי גם בארצות הברית אין הרבה כדורגל, והתחלתי לאהוב כדורסל, פוטבול, ספורטים כאלה. גם כדורגל שאני צופה בו התחיל להיות פחות מעניין קצת. There are three important stations in the life of every Jewish boy. They are all occasions that the celebrator suffers and the guests go to the bar and have a beer. The first one, at 8 days, the bar milah, then at 13, bar mitzvah, and in 8 years after, bar minan. שעות הפנאי שלי זה תלוי באיזה זמן. אם זה בזמן בית ספר, בימי בית ספר, אז אני בדרך כלל עושה שיעורי בית הרבה זמן. ואחרים, או שאני מתאמן על התופים. אוקיי, תספר לי על העניין של התופים, מה... אז אני חושב שלפני שנתיים התחלתי ללמוד תופים בארץ, ביד חריף. זהו בערך, והתופים זה כיף לי. אני הרבה יותר אוהב שירים אם יש בהם תופים. שירים בלי תופים זה שירים מבוזבזים. אתה יכול אבל להתאמן על תופים? יש לך תופים בבית? במילווקי יש לי, כן. הם תופים חשמליים כאלה. איזה מוזיקה אתה אוהב? אני אוהב בעיקר רוק אנד רול, כן. אני לא ממש אוהב קלאסי או ג'אז, דברים כאלה. רק, כן, אני בעיקר שומע רוק ופופ. להקה שאני מאוד אוהב, שאני אוהב יותר, זה גרין דיי. בר מצווה גרום must go to the synagogue, take black leather straps called prayables, and wind them around this his arm. Then he has to cover himself with a thing called did you hang. Then climb to the Bible and read in voice from the Bible. All this he must do just at the age when his voice is breaking, you know? His mustache is growing and his face is full of pimples. The last thing he wants to do is stand in front of all his relatives and read from the Bible. On top of this, his father stands up before everyone, humiliating, by saying,
blessed who fired me from the punishment of this one, meaning his son, which means that from that day the boy must fulfill all the TRYG commandments, it's a long word, and he alone is responsible for all his sins. דניאל, מזל טוב על בר המצווה שלך. אם אתה זוכר אותי, אני מורה שלך לתנך, ואני מאוד מאוד גאה בך. אני בטוח שעשית דבר תורה מהמם. אני בטוח שהתפילות שלך היו מצוינות, כי אתה למדת אצלנו איך להתפלל. ואני מאחל לך את כל השמחה, את כל האהבה, ואת כל ההצלחה בעולם. שיהיה לך בהצלחה, מזל טוב. אני חושב שאף אחד לא ממש אוהב ללמוד. כמובן אני אוהב שיר ספורט. זה זמן להיות קצת בחוץ. באמצע היום וספורט זה כיף, אז אני אוהב את ההפסקות כמו כל הילדים. יש מקצוע שאתה אוהב בכל זאת חוץ מספורט? כן, אני די אוהב בספרות, בזה שבמילווקי הספרות זה נורא כיף השיעור. איזה ספר קראת לאחרונה, אם זו שאלה שמותר לשאול? אני לא קורא הרבה ספרים מחוץ לבית ספר, אז שיעור רק בשיעור ספרות. אז קראתי, הפתעתי לאחרונה, קראתי שייקספיר. כשהייתי בן 7 התחלתי לכתוב לאייר ספרים, וזה אחד שכתבתי על בהשראה מהנסיעה שלנו לאירופה, נסיעות שלנו לאירופה. אתם מבינים? אנחנו לא רק גנים, אנחנו דדדדם, דדדדם, טם, טם, טם. עכשיו זה מי אותי, לבד, לבד. לבד עכשיו, אני עכשיו לבד. איך היחסים שלך עם האחים שלך? אני ואח שלי, בדרך כלל יש לנו דעות די דומות על דברים, אז קל לעשות דברים ביחד, ככה. סיור אחותי, א' היא בת, ב' היא קטנה, אז הדעות שלנו שונות כאלה. אבל לא יודע, אני עושה הרבה דברים איתה, כבר לא הרבה, אבל פעם תמיד הייתי לשחק איתה. עם הריב אתם רבים? כן, שלושת האחים רבים, על הספה, מכות כאלה, בצחוק. אוקיי, מי מנצח? נטע אף פעם לא מנצחת. אפשר להגיד, זהו אני או יונתן תמיד. פלם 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 פלם. The boy makes a speech thanking the family that brought him until here. היחסים עם ההורים? יחסים טובים, בסך הכל. מדבר איתם על הרבה דברים ו... מוזרים לי כל מיני בית ספר ועבודות כאלה. אתה אוהב לטייל? כן, מאוד. טיולים זה אחד התחביבים שלי, אם זה בטבע ואם זה, לא יודע, בעיר כלשהי, אז אני מאוד אוהב לטייל. יש איזושהי חוויית ילדות שאתה זוכר במיוחד? או שאתה צעיר מדי בשביל זה? יש הרבה חוויות, טובות, רעות. דוגמה? דוגמה, אני זוכר שפעם התקלחתי בתור ילד בן 4 בערך, ושחקתי עם איזה גולה בדיוק, והיא נפלה לי כזה לרצפה. אז כשבאתי להרים אותה, אני החלקתי ודפקתי את הראש בצד של האמבטיה, ונפתחה לי הגבה. אני זוכר את זה. בכל אופן, אני חי. יפה. אם היית יכול לשנות בעצמך איזושהי תכונה, איזו תכונה היית משנות? תכונה, לפעמים אני קצת תחרותי יותר מדי.
ואני אחרי זה מתחרט על זה תמיד. אז אני הייתי רוצה שאני פחות אקח דברים כמו תחרויות כאלה קטנות, פחות אני אקח את זה קשה. יש לך איזשהו חלום להגשים, או כמו ששואלים, מה אתה רוצה לעשות שתהיה גדול? שאני אהיה גדול. כרגע אני עדיין חושב על שתי דברים. אם אתה רוצה חלום, משהו גדול ממש, אז אני רוצה להיות אדריכל של בניינים כאלה גבוהים. גורדי שחקים. החלום שלי שבניין כזה, בניין מפורסם, שאני יודע שאני עשיתי אותו. מה אתה רוצה לאחל לעצמך? בכל זאת זאת הזדמנות. לאחל לחיים. כן. שאני אשיג מה שאני רוצה, או לפחות קרוב לזה. שאני אעשה, שאני אהיה אדם טוב. אני אעשה מעשים טובים. ומה אתה מאחל להורים שלך? למשפחה? זה הורים שהם יזדקנו בשלום ויכלו להיות גאים בילדים שלהם, אני מקווה. ושיהיו כאילו מה שהם, איך שהם רוצים להיות בשארית החיים שלהם. דניאל אוהב מאוד צחוק בריא, חכם וסקרן והחיוך שלו די ממזרי. יש לו סיפור למי שיקשיב, באמת זה דניאל, הבחור הכי חביב. הוא במירו כי עכשיו בפיחות מדבר כמו אמריקאי, בלי שום רגשי נחיתות. רואה סרטים שלמים בתרגום, באמת זה דניאל, יושב חזק על הפיגון. דניאל אחינו, כמו הקומיק שלך, אתה פה מסובב את כל המשפחה. אתה ספורטאי, אוהב כדורגל, ובמשפחה אתה הכי טוב בסגל. דניאל חזר לחגוג בצורה, לפגוש את כל החבר'ה שהמון זמן לא ראה. אז נאחל לו ברכות ושמחה, כן מזל טוב דניאל, שיהיה בהצלחה. דניאל אחינו, כמו בקומיק שלך, אתה פה מסובב את כל המשפחה. אתה ספורטאי, אוהב כדורגל, ובמשפחה אתה הכי טוב בסדר.